שבוע טוב ומבורך לכולם, שנשמע בעזרת השם בשורות טובות. אנחנו ממשיכים בדרכנו בפרק חזקת הבתים. מורנו הרב עמיטל, זיכרונו לברכה, שהשבוע יחול היורצייט שלו, חיבב את מנהג החסידים לספר בשבחי צדיקים במוצאי שבתות, בהזדמנויות שונות שבהן יצא לנו להיפגש עם הרב למלווה מלכה בישיבה. אני אפילו זוכר פעם אחת שהתארחנו כל השיעור בבית של הרב למלווה מלכה. אז הרב עמיטל היה פותח את ספר שבחי הבעל שם טוב ומספר את אחד הסיפורים. אז אני אפתח בסיפור לא על הבעל שם טוב, גם לא על הרב עמיטל, אלא לתלמידו המובהק של הרב עמיטל, ראש הישיבה הרב מדן, ואני מבקש לשתף אתכם בדבר נחמד ששלח אליי השבוע נועם צוקר, אחד המשתתפים הקבועים בלימוד הזה שלנו. ובכן, אנחנו בגמרא בדף למד ג' עמוד ב', 8 שורות מסוף העמוד, ושוב לפנינו מעשה שנפתח בההוא דאמר ללחברי מאי בית בהי ערה, שאלה קלאסית בפתחן של הרבה מהסוגיות של חזקת הבתים. אז נועם שלח לי סרטון קצר ממסיבת פורים בישיבה לפני כמה שנים, בסוף זמן חורף שבו למדו חזקת הבתים, והרב מדן, אחוז בהתלהבות של קדושת פורים באמת, לוקח את הרמקול ומתחיל לזעוק בקול גדול, מאי בית בהי ערה. ומסביר שאחרי זמן חורף שלם שבו לומדים חזקת הבתים, אנחנו חייבים לשמוע בת קול שיוצאת משמיים ושואלת כל אחד ואחת מאיתנו, מאי בית בהי ערה? מה מעשיך כאן בעולם הזה, בארץ הזאת? האם אתה כאן כדי לעשות רצון השם? האם אתה כאן כדי לתקן עולם במלכות שדי? ובעוצמה שכל כך אופיינית לרב מדן, האמת שלא רק בפורים, הוא מסביר שזמן חורף שלם שבו למדו חזקת הבתים הוא רק הכנה לקראת פורים שבו באמת מבקשים לשאול מאי בית בהי ערה. אז אנחנו ממש לא בפורים, אלא בימי בין המצרים, עוד בזמן מלחמה שלצערנו ממש ממש לא הסתיימה. אבל כאשר אנחנו פותחים יחד שבוע חדש, לימוד פרק חזקת הבתים בצל המלחמה, אולי נכון שננסה להטות אוזן ולשמוע את אותה קריאה מהדהדת, מאי בית בהי ערה. ונשאל את עצמנו באמת מה אנחנו עושים כאן, מה תפקידנו בעולם הזה, מה תפקידנו בארץ האהובה הזאת, ארץ אבותינו, מה אנחנו עושים כדי שהמקום הקדוש הזה שמוחזק לנו מאבותינו, באמת יהיה מקום טוב יותר של תורה, של השראת שכינה, של חסד, של אהבת חינם. הלוואי, הלוואי שנזכה לדברים הללו. אז כאמור, אנחנו בגמרא בדף למד ג' עמוד ב', ההודה אמר ללחברי מאי בית בהי ערה, מה אתה עושה כאן? הרי בא אמר הקמה וטוען, הקרקע הזאת שלי, מה פתאום פלשת לכאן? אמר לי, משיב לאותו אדם, מנח זבנית, קניתי אותה ממך כדת וכדין, ואכלתי השני חזקה, יש לי חזקת 3 שנים, טוב, אילו באמת יש לו חזקת 3 שנים, הרי שהקרקע שלו, אלא שהוא מנסה להוכיח את הדבר ולא מצליח. הייתי חן צהדה דאכלת לת שני. כלומר, הוא מצליח למצוא רק עד אחד, שבאמת מאשש את הסיפור, רק עד אחד שתומך באמירתו שהוא ישב בקרקע 3 שנים. כמובן, עד אחד זה לא מספיק. אם היו לך 2 עדים שיש לחזקת ג' שנים, מצוין, אז הקרקע שלך. אבל עד אחד לא מספיק לעניין הזה. ולכן כל עוד יש לך רק עד אחד, בעצם אין לך חזקה. ועליך להתפנות מן הקרקע הזאת, כי אין לך הוכחה שקנית אותה. סבור רבנן כמי דאבאי למימר, היינו נסחה דרבי אבא. אז מיד הגמרא תספר באריכות את סיפור נסחה דרבי אבא, אבל כבר עכשיו נתעכב על מילה אחת, והיא המילה היינו. כלומר, לכאורה הסיפור הזה שלנו, כאשר בא עד אחד ומעיד על חזקת ג' שנים, דומה לעניין נסחה דרבי אבא, אלא שהרשב"ם כאן בדף למד ג' עמוד ב' כותב, היינו נסחה דרבי אבא, דין זה דומה לאותו דין של נסחה דרבי אבא. ולא ללמוד מדרבי אבא היינו צריכים, ודומיה באלמה מדמינן אותו. אז בדרך כלל אנחנו קצת מסתייגים מדברים כאלה. כלומר, הגמרא רוצה להשוות בין סוגיית נסחא דרבי אבא שנראה מיד לבין סוגייתנו עד אחד על חזקת ג' שנים. בא הרשב"ם ואומר, לא, הסוגיות לא ממש דומות, זה לא בדיוק אותו עניין, זה דומיה דאלמה. בהמשך, דברי הרשב"ם הוא מזכיר גם פירוש נוסף, זה הפירוש שבו צועדים גם התוספות כאן לאורך הסוגיה, ואומר שאולי הדמיון לנסחא דרבי אבא הוא דמיון יותר משמעותי, אלא שכדי לפרש ככה, צריך להסביר, כמו שראינו גם ביום שישי, שהדיון במקרה הזה שלפנינו, מאי בית בהי ערה, הוא לא דיון על הבעלות על הקרקע, כי בהקשר הזה, כמו שאמרתי מקודם, פשוט וברור שהמוחזק צריך להתפנות מכאן. אין לו 2 עדים על חזקת ג' שנים, הוא צריך לפנות את הקרקע, לתת אותה למרקם. ולכן הדיון הוא רק האם הוא צריך לשלם גם את הפירות של השנים שבהן הוא ישב בקרקע. ואם ככה, בעצם מדובר על דיון על המיטלטלים, מיטלטלים שהוא כבר החזיק בהם, וכמו שנראה מיד, זה בעצם דומה לסיפור של נסחא דרבי אבא, כאשר אדם מחזיק במיטלטלין, הם הגיעו אליו בצורה לא כל כך קשרה, אבל הוא אומר, הם שלי. ואם ככה, אם כל הדיון כאן הוא לא על הבעלות על הקרקע, ברור שאין לו בעלות על הקרקע, כי אין לו עדות על חזקת ג' שנים, אלא כל הדיון הוא בעצם דיון על החזקת המיטלטלין, על אכילת הפירות, אז יכול להיות שההשוואה לנסחא דרבי אבא היא השוואה קצת יותר משמעותית. ובכן, מהו סיפור נסחא דרבי אבא? אומרת הגמרא, דאהו גברא, דחטף נסחא מחברי, נסחא איזשהו
גוש מתכת, איזושהי מתכת יקרה, ובא אדם לאור היום, בא ראובן וחוטף את הנסחה הזאת משימון. טוב, מה הוא גנב, גזלן? עתה לקמי דרבי עמי, ואב היה טיב רבי אבא קמי. כלומר, באו לדין תורה בפני רבי עמי, בדיוק יושב בבית הדין גם רבי אבא. טוב, לכאורה אם הכל יהיה ברור, ודאי שהוא צריך להחזיר את זה. מה זה? גנב, גזלן, חטף נסחה מחברי? הייתה איכן צהדה דמיכתף חטפה מיני. לא היו שני עדים במאורע הזה, לא היו שני עדים שרואים את אותה חטיפה של נסחה, את אותה חטיפה של הנסחה, אבל לפחות יש עד אחד שמעיד שהוא חטף. וידוע מה הדין כאשר יש עד אחד? עד אחד מחייב שבועה. ולכן במקרה כזה יידרש אותו חוטף להישבע, לא חטפתי, מה פתאום? בא עד אחד ואומר שאתה גנב, שאתה גזלן, שחטפת משהו שלא שייך לך, ואתה מכחיש את דברי העד, ואתה אומר, מה פתאום, לא חטפתי. זה מקרה רגיל של עד אחד. עד אחד מעיד כנגדך, ואתה צריך להישבע ולומר שמה שהוא אומר זה לא נכון. כך עיקר הדין. אבל במקרה של נסחא דרבי אבא, מה שקורה זה אמר לי, משיב אותו אדם לדברי העד, אם חטפי ודידי חטפי. כלומר, אני לא חולק על העד, העד ראה נכון, אני חטפתי בכוח את אותה נסחה, אבל חטפתי אותה כי בעצם שלי, כי אני טוען לבעלות עליה, אין חטפי ודידי חטפי. אמר רבי עמי, היכי נידיינו דייני להי דינה. אומר רבי עמי, מה בעצם נעשה עכשיו? וברשבם כאן בדף למדלת עמוד א', יש בעצם סדרה של דוגמאות שאילו הן היו קורות בבית הדין, אז רבי עמי בכלל לא היה מתלבט, היה לו ברור מה לעשות. למשל, אם היו באים שני עדים, ומעידים שפלוני חטף את זה, אז ודאי שהוא צריך להחזיר. יש שני עדים שהוא חטף. או, כמו שאמרתי מקודם, אם היה בא עד אחד ואומר שהוא חטף, ואילו פלוני טוען שהוא לא חטף, אז הוא היה נשבע שהוא לא חטף, וגם הכל היה בסדר. אבל כאן המקרה סבוך יותר, ורבי עמי מסביר את הסבך. דף למדלת עמוד א', נשלם. כלומר, אם נחייב אותו לשלם, להחזיר את הנסחה, להיקטרי סהדה. אין שני עדים שאומרים שהוא צריך לשלם, אילו היו שני עדים כאלה מצוין, אבל אין. ליפטרי, טוב אז בוא נפתור אותו מלשלם, אם אין שני עדים שאומרים שהוא צריך לשלם, אם אין שני עדים שהוא חטף את הנסחה, אז בוא נפתור אותו. אבל איך אתה יכול לפתור אותו בלא כלום? הרי איקה חצה הדה, יש עד אחד כנגדו שאומר שהוא חטף. יש עד אחד, אז אני יודע מה עושים במצב של עד אחד. עד אחד מחייב שבועה, לשתבה, נחייב אותו להישבע. האמר מכתף חטפה, וכיוון דאמר דחטפה, הווה לי כגזלן. וזה המשפט שכל הראשונים התקשו בו עד למאות. כלומר, בא רבי עמי ואומר, גם שבועה אי אפשר להישבע כאן, משום שאותו חוטף הוא גזלן. פשט הדברים, גזלן, אדם בעל עבירה, פסול לשבועה, ולא יכול להישבע. וכאמור, כל הראשונים התקשו מאוד במשפט הזה, הרי האדם הזה הוא לא באמת גזלן, הוא באמת חטף בכוח, הוא לא מכחיש את זה, אבל הוא טוען שמה שהוא חטף בעצם שייך לו, אז למה שהדבר הזה ימנע ממנו להישבע? אז יש מן הראשונים שבאמת מחקו את המילים האלה לגמרי. פשוט אמרו, לא צריך לגרוס כאן הוולי כגזלן. תראו, בריטווה בעוד ראשונים. יש ראשונים שהסבירו, הוא לא גזלן ממש, אלא רק דינו כמו גזלן. כלומר, כמו שגזלן, בגלל רשעותו, בגלל היותו בעל עבירה לא יכול להישבע, כך גם כאן הוא לא יכול להישבע. והסיבה האמיתית לזה שהוא לא יכול להישבע, כמו שמסביר כאן הרשב"ם, זה שהשבועה שלו היא בעצם חסרת משמעות. הרי בדרך כלל, כמו שהדגשנו מקודם, כאשר עד אחד מעיד נגד פלוני, אז הוא צריך להישבע ולהכחיש את הדברים של העד. אבל כאן במקרה שלנו, העד מעיד שהוא חטף, וגם הוא עצמו מודה שהוא חטף. אין לו מה להכחיש את העד, הוא מסכים את העד. הוא מסכים עם העד. ולכן השבועה הזאת בעצם לא תקדם אותנו לשום מקום. העד מעיד שהוא חטף, וגם הוא עצמו אומר שהוא חטף, הוא רק טוען שזה שלו. אז על מה הוא יישבע? על העד? יישבע שהוא לא חטף? הוא לא יכול להישבע שהוא לא חטף, כי הוא מודה שהוא כן חטף. ולכן רבי עמי מתקשה, היכי לידיינו דיין אלי הדין, אז מה בכל זאת נעשה כאן? שבועת עד אחד הרגילה לא תעזור לנו בכלל. אבל זכה הסיפור הזה להיקרא לא על שמו של רבי עמי שמתלבט מה לעשות, אלא על שמו של רבי אבא שטוען שיש מה לעשות. אמר לי, משיב רבי אבא לרבי עמי, אמר לרבי אבא, הווה מחויב שבועה שאינו יכול להישבע, וכל המחויב שבועה שאינו יכול להישבע, משלם. כלומר, סוף כל סוף יש כאן עד אחד שמעיד כנגדו. במקרה של עד אחד שמעיד כנגדך, אתה צריך להישבע, כמו שאתה רבי עמי הסברת בצדק, אתה לא יכול להישבע כאן, כי על מה תישבע? אתה מודה שחטפת. ובכל מקום שבו אי אפשר להישבע, מתוך שאינו יכול להישבע, משלם. אז הרשמם והתוספות כאן מצטטים בעריכות את הסוגיה המקבילה במסכת שבועות, ושם משתמע שיש מחלוקת בין רבי אבא בנקודה הזאת לבין רב ושמואל,
אז גם הרשב"ם, גם התוספות דנים באריכות באותה הסוגיה בשבועות, אבל הדבר חורג מן המסגרת שלנו. מה שכן ראוי להזכיר ממש ממש בקצרה, זה את עצם הרעיון של מתוך שאינו יכול להישבע משלם, ואת ההסבר הרווח שאומר שכאשר אדם מתחייב שבועה, הוא בעצם מתחייב ממון. כלומר, חל עליו חיוב ממוני של ממש, אלא שהוא פודה את החיוב הזה, הוא ממיר אותו בעזרת שבועה. ולדבר הזה יש ביטוי כבר במקראות עצמם, בפרשת משפטים, כאשר התורה אומרת, ולקח בעליו ולא ישלם. כלומר, הבעלים ממש לוקחים, מקבלים משהו, הם לא מקבלים את התשלום, אבל לפחות מקבלים את השבועה. וכמובן, הסברה הזאת מחייבת בחינה בסוגיות השונות, היא תלויה בכמה מחלוקות בין הראשונים. למשל, יש שדנו בשאלה, למה אותו אדם לא יכול להישבע? אז יש כאלה שאמרו, שמתוך שאינו יכול להישבע משלם, זה סוג של כנס ועונש לעבריינים. אם אדם הוא בעל עבירה והוא נמצא שקרן או גזלן ואי אפשר, הוא לא יכול להישבע, אז בגלל שאתה כזה אדם שלילי, אם אתה לא יכול להישבע, תשלם. אבל אם ככה זה רק עונש. אם נקבל את אותה סברה שהצענו, שבעצם ביסודו של דבר יש כאן חיוב ממון, אז זה לא משנה למה אתה לא יכול להישבע. מכל סיבה שהיא שבעולם שאתה לא יכול להישבע, סוף כל סוף אם אתה לא נשבע, אתה צריך לשלם. כי יש כאן חיוב ממון של ממש. זו דוגמה אחת לדיון בין הראשונים. נפקא מינה אחרת קשורה להבחנה בין שבועות דאורייתא ושבועות דרבנן. בתוספות משמע שיש דין מתוך שאינו יכול להישבע משלם גם בשבועות דרבנן. כך בתוספות בתחילת במה מציע. אם כי המגיד משנה עוד ראשונים חולקים על זה, וכמובן קל יותר לראות את השבועות שמדאורייתא ככאלה שמכילות באמת חיוב ממון גמור. ולכן מי שאינו יכול להישבע ישלם. אבל בשבועות דרבנן יש יותר מקום לתפיסה שאין רק להפסת דעת, לתיקון העולם וכו' וכו', ולכן לגבי שבועות מדרבנן לא בהכרח נאמר שאם אינו יכול להישבע ישלם. אז כאמור, הדיון הזה במתוך שאינו יכול להישבע הוא דיון מאוד מאוד רחב. כמו שאמרתי כמה פעמים, זה נושא מובהק לשיעור כללי כשלומדים סוגיית נסחא דרבי אבא. השיעור הכללי הזה התחבר גם לשיעור הכללי שהזכרנו ביום שישי ולסוגיה של מיגו לאיפטורי משבועה. כלומר, אם יש מצבים שבהם מתוך שיכולתי לטעון כך וכך, אני יכול להיפטר גם משבועה, כמו שהזכרתי כבר ביום שישי, זו הסוגיה במסכת שבועות בדף מ"ה, דברי הרי"ם ייגע שם, ולא נאריך בזה יותר. סוף דבר, הפסיקה של רבי אבא ברורה, שבמקרה כזה החוטף באמת יידרש לשלם. וחשוב רק לציין לסיום העניין הזה, שמכל אותו סיפור של נסחא דרבי אבא באמת למדנו, שלחטוף חפץ זה בוודאי לא הפתרון. כלומר, כאשר מוסכם על כולם שהחפץ באמת נחטף באלימות, ברור שחובה להחזיר אותו. אז נראה עוד מעט, ויותר מזה מחר, שלפעמים הפתרון במקרים של ממון המוטל בספק, זה הפתרון של כל דעל עם גבר. אבל הפתרון הזה תקף כמובן רק כאשר אין מוחזקות. כאשר יש מוחזקות ברורה לאחד מהם, והחפץ בידיו, ובא פלוני וחטף לו את זה, זה בטח לא יכול להיות פתרון, וודאי וודאי שהוא צריך להחזיר את החפץ. אז זה אם כן סוגיית רבי אבא. וכאן, הזכרנו את זה מקודם, השאלה שמאוד מטרידה את הגמרא עצמה, הראשונים הוטרדו ממנה כבר בתחילת הדיון בדף ל"ג עמוד ב', הסיפור על רבי אבא, נסחא דרבי אבא, סיפור יפה מאוד, מה הוא קשור לנושא שלנו? אז אני מזכיר שוב, אנחנו מדברים על אדם שטוען לחזקת ג' שנים בקרקע, אלא שאין לו שני עדים שמעידים על חזקת ג' שנים, אלא יש לו רק עד אחד. והגמרא רוצה לומר, היינו נסחא דרבי אבא. כלומר, אם היינו מבינים ממש בצורה הכי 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 פשוטה, היינו נסחא דרבי אבא, שאותו אדם צריך היה להישבע, ומתוך שאינו יכול להישבע הוא משלם. מי יישבע למי? מי ישלם למי? המוחזק בקרקע צריך להישבע, והוא לא יכול להישבע ולכן הוא ישלם, במובן זה שהוא צריך לצאת מן הקרקע? או שאולי דווקא המרקמה צריך להישבע, ומתוך שהוא לא יכול להישבע הוא ישלם? כלומר, לכן בא הרשב"ם שקראנו מקודם בדף ל"ג עמוד ב' ואמר, דמיון באלמה, זה לא אותו דבר. או שאולי בכלל כל הדיון אצלנו הוא לא על הבעלות על הקרקע. ברור שאין לו בעלות על הקרקע, כי אין לו עדות על חזקת ג' שנים. כל הדיון זה רק על הפירות. וכאמור, כך הסבירו התוספות את כל הסוגיה, וזה קשור בעיקר לשורת הסיום של הסוגיה. אמר לאביי, כלומר, על עצם ההשוואה של נסחא דרבי אבא לדין שלנו, אמר לאביי, מי דמי? התמסה די לאורוי קעתי. במקרה של נסחא דרבי אבא, העד אחד פועל לרעתו. הוא אומר, הנסחא הזאת שלי, ואילו בא העד ואומר, מה פתאום, אתה חטפת אותה. כלומר, העד פועל כנגדו, ולכן הוא צריך להישבע רק שהוא לא יכול. מה זאת אומרת שהוא פועל כנגדו? וכי אתי אחרינה בהדי מפקינן למיני. כלומר, אם היו באים שני עדים שמעידים שפלוני חטף את הנסחה, ברור שהוא היה מוציא אותה מידה. אבל הכה, במקרה שלנו של עד אחד על חזקת ג' שנים לסיועי כעתי, העד הזה בא לטובתו. העד אומר שהסיפור שמספר הוא נכון, הוא באמת יושב כאן בקרקע שלוש שנים. אז איך העד הזה יכול עכשיו לגלגל איזשהו חיוב שבועה מתוך שאינו יכול להישבע משלם?
הרי קיעת האחרינה, אילו עם העד הזה שיש עכשיו היה גם עד נוסף, שבאמת אומר שפלוני יושב בקרקע 3 שנים, אז מוקמין עלה בידי. אז היו לו 2 עדים כשרים על חזקת ג' שנים, ודאי שהוא היה זוכה. ולכן בא אביי ואומר, כל הקישור בין המקרה שלנו לרבי אבא ממש לא דומה, אלא, אידם יהד רבי אבא, אם בכל זאת תרצה להשוות, לחד צהדה ולטרטי שני ולפרי. כלומר, עד אחד על אכילת פירות ל2 הוא בעצם עד נגדו ולא בעדו. כי מדברי העד מצד אחד אין לו שום חזקה, כי זה שהוא יושב כאן בקרקע 2 זה לא חזקה, ומצד שני העד הזה בא ומספר שהוא אכל פירות במשך 2. אז המחזיק מבחינתו טוען אין אחלי ודידי אחלי. כלומר, אכלתי פירות במשך 2 כי השדה הזאת שלי. אבל העד, העד הזה אומר שהשדה לא שלך, כי אתה ישבת בה רק 2 ולא 3. ובמקרה כזה מסביר אביי, מכוח הפסק של רבי אבא, באמת הדין יהיה שמתוך שאינו יכול להישבע משלם. כלומר, לא זו בלבד שאתה צריך לפנות את הקרקע, זה פשיטה. הרי אתה טוען שיש לך חזקת ג' שנים, אבל אין עדים על החזקת ג' שנים הזאת, ועד רבה, יש עד אחד שמספר שהיית כאן רק 2 ולא 3, ולכן את הקרקע אתה בוודאי צריך לפנות. אבל עכשיו, כאשר באה מרקמה ותובע ממך גם להחזיר את הפירות, אז הנה חינמי תצטרך לשלם את הפירות. כי יש עד אחד שאומר שאכלת את הפירות במשך 2, אתה מודה לעד, אתה לא יכול להישבע שלא אכלת, כי אתה מודה לעד שאכלת כאן פירות במשך 2, רק אמרת אין אחלי ודידי אחלי, ולכן במצב כזה צריך לשלם גם על הפירות. אז עד כאן סוגיית נסחא דרבי אבא. קטע הבא בגמרא, בדף ל"ד עמוד ב', מחזיר אותנו לפתיחתה של מסכת בבא מציע ולסוגיה של 2 אוחזים בטלית. אז כאשר למדנו את הסוגיה ההיא לפני כמה חודשים, שלחתי דף מקורות שהכותרת שלו הייתה אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם. ודיברנו אז על הנקודה שבמקרים של ממון המוטל בספק, צריך הרבה פעמים להכריע בין 2 עקרונות. האמת הצרופה מצד אחד, והשלום מצד שני. הפתרון שמבטא את האמת יותר מכל דבר אחר, זה הפתרון של יהיה מונחת שיבוא אליהו. כאשר אנחנו לא יודעים בוודאות מוחלטת למי הכסף, הפתרון הכי טוב הוא פשוט לא לגעת בו. כדי שלא יצא מלפני בית הדין צל צילו של פסק שאיננו האמת. אם אתה לא משוכנע שזה שייך לרובן או לשימון, יהיה מונחת שיבוא אליהו. העיקר שלא נחטא לאמת. לעומת הפתרון של יהיה מונח, הפתרון של יחלוקו, בתחילת 2 אוחזים, הוא פתרון שמבקש להשכין שלום בין הצדדים. די ברור שהוא לא אמת. כלומר, או של רובן או של שימון, זה לא של שניהם. אבל בכל זאת, כדי לעשות איזשהו שולם ביניהם, אז ניתן לכל אחד 50%. אז נכון שבמקרה של 2 אוחזים, כמו שנראה מיד, הגמרא כן הסבירה שיכול להיות שהם הקביעו ממש ביחד, והתלית בכל זאת של שניהם. אבל ברור שהדרך הפשוטה יותר היא שיחלוק הוא פשוט מבקש לפייס כל אחד מהם, לפחות במחצית הסכום, וכך להגיע לאיזושהי פשרה. אז כאמור, הסוגיה בשס שעוסקת בממון המוטל בספק, זו הסוגיה בבא מציע בדף ב', 2 אוחזים בתלית, אבל נדמה שהסוגיה הבאה אחריה בתור, היא סוגיית ההוא 4, הסוגיה כאן לפנינו בדף למדע לדמות ב'. אומרת הגמרא, ההוא 4, כלומר איזושהי ספינה, יש בין הראשונים שפרשו שזו לא הייתה ממש ספינה בים, אלא איזשהו דגם של ספינה שעשוי מכסף, איזשהו תכשיט, לא משנה, דהבו מינצו עלה בית רי, היי אמר דידי היא, והי אמר דידי היא. אז מיד נראה את המשך הדיון, את השאלה של תפקיד בית הדין, אבל כבר על המשפט הזה, בתחילת הדיון, שואלים גם הרשב"ם, גם התוספות, שאר הראשונים אחריהם, ולמה לא נאמר יחלוקו? היי אמר דידי, היי אמר דידי, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, בואו נחזור לתחילת 2 אוחזים ונפסוק יחלוקו. מסביר הרשב"ם, כאן לפנינו דף ל"ד עמוד ב', ולא זה ולא זה מוחזקים בה, מדלא רמי עלה ממתניתין דשניים אוחזין בתלית, שזה נוטל עד מקום שידו מגעת, וזה נוטל עד מקום שידו מגעת, ולא אמרינן כל דעלים כבר. כך פירש רבנו חננאל. אמר רבנו חננאל ואמר, יחלוקו של 2 אוחזין זה רק כאשר באמת יש מוחזקות דינמית לשניהם. כל אחד מוחזק. במקרה שלנו זה לא היה מוחזק בידי אף אחד מהם. וכן הפירוש הזה של רבנו חננאל מפרש גם רבנו תם, בתוספות כאן, בדף ל"ד עמוד ב', רבנו תם מחדד אפילו עוד יותר את עניין המוחזקות, ומפרש רבנו תם, דאוחזין שני, דכיוון ששניהם מוחזקים, אין לנו להניח שיגזול האחד לחברו. דחשיב כאילו אנחנו יודעים שיש לשניהם חלק בה, שכל דבר יש להעמיד בחזקת מישהו בידו. כך אומר רבנו תם. ואם כן, דווקא כאשר יש ממש מוחזקות אקטיבית לכל אחד מהם, אפשר לדבר על יחלוקו. אבל במצבים אחרים, ברור שצריך פתרון אחר. ואני מדגיש שוב שמבחינות רבות, הסוגיה הזו של ההוא 4 היא בעצם השלמה לכל הדיון של 2 אוחזין, ולאותו ספק עמוק לגבי התפקיד של בית הדין, כאשר המציאות באמת לא ברורה לאשורה. ובכן,
אומרת הגמרא, אז מה נעשה במקרה כזה? את אחד מיניו, כלומר הגיע אחד מאותם שני בעלי דין, את אחד מיניו לבית דינה ואמר, תפסוה, כלומר אני מבקש שבית הדין יתפוס את הארבע הזו, אדמייתינא סהא דידידיו, תפסינן או לא תפסינן? רב הונא אמר תפסינן, ורב יהודה אמר לא תפסינן. כלומר השאלה המרכזית היא האם בית הדין באמת יעשה מעשה אקטיבי, יידרש להחזיק בנכס כדי למנוע השתלטות של אחד הצדדים, או שבית הדין אומר, תשמע, כל עוד לא יביאו לנו ראיות, מה לנו ולצרה הזאת, למה להתערב בזה? והראשונים כאן העריכו הרבה בשאלת סברת המחלוקת. במה נחלקו רב הונא ורב יהודה? מדוע רב הונא אומר שבית הדין באמת מתערב אקטיבית ותופס, ומדוע רב יהודה אומר שלא תופס? אז הרשב"ם מסביר שהמחלוקת הזו היא בעצם תמונת ראי למחלוקת הבאה בסוגיה. אומר כאן הרשב"ם, רב הונא אמר תפסינן, סביר עלי כרב פאפה, שנראה מיד, דאמר בפקינן. כלומר שאם בסוף לא היו עדים ולא היו ברור, אז כמו שבית הדין יודע להתערב, כך בית הדין יודע גם להסתלק. והדין יחזור להיות כל דעלים כבר. ולכן רב הונא אומר, מה הבעיה שבית הדין יתפוס? הרי אם בסוף לא תהיה ראיה, אז כמו שבית הדין תפס, ככה גם בית הדין ישליך. המשיך הרשב"ם ואומר, רב יהודה אמר לא תפסינן, משום דסביר עלי, לרב יהודה עצמו, לא מפקינן כדי לקמי. כלומר רב יהודה לשיטתו, שלא עצמו, הוא סבור שבית הדין, אם כבר תפס, לא יכול להוציא מידיו בלי ראיה. ולכן ראוי לו מראש לא להסתבך בזה, והרשב"ם מסביר, והיא לכך לא תפסינן, דשם הזה אין לו עדים ושקרן, ומכל וכל רוצה להפסיד את חברו, דמאחר דתפסינן, יודע הוא דתו לא מפקינן. ואם כן הרשב"ם מציע לשיטתו בדעת רב יהודה, אף על פי שבצד השני של המחלוקת לא מצאנו בגמרא קישור מפורש בין דברי רב הונא שאומר תפסינן, לבין דברי רב פאפה שאומר לא מפקינן. הראשונים אפילו העירו יותר מזה, שקשה לבסס את דברי רב הונא על שיטתו של רב פאפה שבכלל היה אחריו. ולכן התוספות ועוד הרבה ראשונים מסבירים שהמחלוקות האלה לא קשורות. כותבים כאן התוספות, רב הונא אמר תפסינן, פירש הקונטרס, למה תפסינן? בגלל שמפקינן. ורב יהודה אמר לא תפסינן, משום דלא מפקינן. אומרים תוספות, ואין נראה לרי לתלות זה בזה. המחלוקות לא קשורות האחת לשנייה. ולכך נראה, דרב הונא דאמר תפסינן, אפילו למאן דאמר לא מפקינן, דמהימנין עלי שיביא עדים. כלומר, זה בדיוק תפקיד בית הדין. הוא מתייצב בינתיים כגורם שמתערב בסכסוך, תופס את לוקח את השליטה לידיו, וממתין לבירורים נוספים. זו הסברה של רב הונא. ממשיכים התוספות ואומרים, ורב יהודה דאמר לא תפסינן, אפילו למאן דאמר מפקינן. היינו אחד דתפסינן כבר, אבל לכתחילה לא תפסינן. דחשינן דילמה לא מייתי עדים, ולא נדע לברר של מישהו, ולכך אין לנו להיכנס בדבר. כלומר, עדיף לא להיות אותו משכין שלום, אם לא תדע בסוף איך לצאת מזה. ואם כן, ואף המקום החשוב של בית הדין בהשכנת שלום, מסקנת הגמרא, כמו שנראה מיד, כך נפסק ברמב"ם בראשונים אחרים, שבאמת לא תופסים במצב כזה. אם תפסו, טוב, לא מוציאים מידם, אבל לכתחילה באמת לא תופסים. ובכן, רב יהודה לא מקבל את הדרישה של אותו אחד מבעלי הדין, שאומר לבית הדין תתפסו בינתיים. רק נסיים את הדיון, אומרת הגמרא, אזל ולא אשכח סעדי. כלומר, הלך אותו אדם ואמר, תתפסו בינתיים עד שאני אביא עדים, מה קורה אם אין לו עדים? אמר להו, הפקוע וכל דעלים גבר. טוב, אם אין עדים, אז שבית הדין יסתלק ויחזור הדין להיות כל דעלים גבר. במקרה כזה, מפקינן או לא מפקינן? אז רב יהודה אמר, לא מפקינן, מה פתאום? אם זה כבר אצלך, מה פתאום להשליך את זה ככה וכל דעלים גבר? ורב פאפה לעומת זאת אמר, מפקינן, והלכת אומרת הגמרא, לא תפסינן. כלומר, באמת ההלכה כרב יהודה שבית הדין לא יכול להתערב אם הוא לא יודע שיצא מזה משהו טוב, אבל היכא דתפס, עכשיו אתה כבר לא יכול להסתלק. היכא דתפס לא מפקין. אז אנחנו נעמוד בנקודה הזאת, כאשר מה שעדיין לא הסברנו עד הסוף, זה למה פשוט לגמרא שהפתרון למצב כזה צריך להיות כל דעלים גבר. או במילים אחרות, האם בית הדין יכול באופן יזום לייצר מצב של כל דעלים גבר? כדי לברר את הנקודה הזאת צריך להמשיך כאן בדיון ולראות מה המשמעות של כל דעלים גבר, ואולי גם לקשור את הדברים לסוגיית שודא דדייני והחלטות אחרות שבית הדין מקבל במקום שיש לו ספק, הגם שההחלטות הללו אינן בתורת ודאי. אז כאמור, כל זה מחייב דיון נפרד, ואותו בעזרת השם נראה מחר. שבוע טוב ומבורך לכולם.